ברוכים הבאים למחלקת העיניים במרכז הרפואי הדסה. למערך העיניים בהדסה, היסטוריה מפוארת בת 100 שנים. את המערך מוביל צוות רפואי, מקצועי ואיכותי, הנעזר בציוד המתקדם ביותר לטיפול במחלות הרשתית. רשתית העין היא רקמה עצבית הנמצאת בחלקו האחורי של גלגל העין. הרשתית קולטת את התמונה שממוקדת עליה ומעבירה אותה אל המוח. כאשר ישנו דלף מכלי הדם של הרשתית או צמיחה לא תקינה של כלי דם ברשתית, נוצרת פגיעה בראייה. במקרים כאלה, הטיפול היעיל ביותר הינו הזרקות תוכניות. בסרט זה נציג בפניכם את תהליך הטיפול בהזרקות תוך עיניות. תהליך ההבחור. תחילה יש לבצע במרפאתנו בדיקה אצל מומחה למחלות רשתית, כדי לקבוע את הצורך בזריקות תוכניות, את סוג הזריקות ודחיפותן. הרופא יסביר לכם על תהליך ההזרקה, הסיכונים והסיכויים של הטיפול. טרום הזרקה. במקרה שהופניתם לזריקה תוך עינית, יש לגשת למשרד הקבלה במרפאת העיניים עם תופסי ההתחייבות לזריקה ולצילום OCT. לאחר מכן תיגשו לחדר הדימות לביצוע צילום. צילום ה-OCT מתבצע בעזרת אור המוקרן על רשתית עין לזמן קצר. לצילום אין תופעות לוואי והוא מאפשר זיהוי של הפרעות במבנה הרשתית. בעזרת הצילום ניתן גם להעריך את תגובת העין לטיפול. תחילה הזריקה תינתן אחת לחודש ובהמשך ייקבעו מרווחי הטיפול על פי תוצאות הצילום ותגובת העין להזרקות. תהליך ההזרקה. לאחר הצילום, המטופל עובר לחדר ההזרקות. הרופא והאחות יעברו על הפרטים האישיים שלו, יוודאו מהי התרופה הנדרשת ולאיזה עין היא מוזרקת. האחות תשים למטופל ידון זיהוי ולאחר מכן תזליף טיפות הרדמה לעין. לפני ההזרקה, הרופא יחטא פני שטח של העין עם טיפות פולידין ויניח מפסק עף אפיים כדי למנוע מצמוצים. זריקה תוכנית היא הליך בטוח ואורך מספר שניות בלבד. לאחר ההזרקה. לאחר ההזרקה תתבקשו להמתין מספר דקות ולאחר מכן תשוחררו לביתכם. ניתן לחזור לשגרה, אך יש להימנע מטבילה של ראש במים עומדים למשך 3 ימים. תופעות כמו גירוי בעין, דימום חיצוני או הופעת בועות קטנות בשדה הראייה הן תופעות נורמליות הנעלמות תוך מספר ימים. במידה ומופיע כאב בעין, הפרשות או ירידה בראייה, יש לשוב לבית החולים. את התור להזרקה הבאה ניתן לקבוע באמצעות הטלפון או במשרד המרפאה. ניתן לבצע אצלנו צילומים והזרקות תוכניות בזמן המתנה קצר בשני המסלולים, הציבורי והפרטי. מאחלים לכם בריאות והחלמה מהירה.